פולוני, מספר 12, שער של מכבי מספר 1. מספר 15, קצת 2-2, 4 דקות מהפתיחה.
כרטיס צהוב למספר 83. שש דקות מתחילת המשחק.
11 ניגש לזרוק.
שתי דקות, מספר 8. Yeah.
תל אביב בעיקרון של שער אחד. הצעתי איזה 8. נקד 19. שלוש חובץ.
אני
תפוגה נהדרת של שני השוערים בשני הצדדים. סמירים על זה שהסקור יחסית נמוך, 11-10 עדיין בתקופת חולון, אנחנו מתקרבים לדקה 27. Come on, shout.